חמישים אל העיירה בצפון עבודת נמלים אמו נתנה לו את שמו עם תום הפרעות כסימן לנחמה כמו תקווה לבאות אחרי גיל 30 נדמה לי אמרתי אוקיי אם אני רוצה לנגן גיטרה זה מה שאני רוצה לנגן גיטרה אז אני צריך לכתוב שירים זמן היה תמיד איזה חלום כזה בתור ילד כזה הייתי עומד כאילו שר ופנטז שאני באיזה אולם עכשיו עם קהל והייתי שם סטנד של מיקרופון בחדר ושר, אתה יודע, להקת בנזין כזה שר וכאילו, אתה יודע, מפנטז אבל זה, אתה יודע, נתחה הצידה כי אני 25, 26, זה לא קורה דרך כל הזמרים, גיל 22, 3 כבר מוציאים אלבום אז אחרי גיל 30, אם אני רוצה להיות רומנטי אז אחרי שהכרתי את אשתי משהו נפתח קצת עם השירים, עם הטקסטים היא ככה נגעה בכל המקומות האלה ואז התחלתי לכתוב שירים ומתישהו הקלטתי סקיצות ושלחתי דרך איזה חבר לחברת תקליטים ומהר מאוד עשיתי פגישה, חברת תקליטים, חוזה זה היה מהר קיצור, הוצאתי את האלבום הראשון שלי רק בגיל 37 שזה מאוחר יחסית וכבר הייתי אבא, וכבר זה לא כמו... זה היה כזה של וואלה, אם זה יצליח, יצליח, לא יצליח לא אסון, אתה יודע אז מה אהבו אצלך? מה אתה חושב שאהבו? מה נגע? שבתקופה שאני יצאתי אז אני לא המצאתי את זה אבל הייתי מבין הראשונים או אתה יודע, מבין העשרה הראשונים נגיד, אני לא זוכר היה ג'ולי רן בדיוק יצא עם ה... ששילבו כאילו בתוך הטקסטים של שירי רוק, כאילו לא שירים חסידים, שירי רוק אנד רול, זאת אומרת מוזיקת רוק ישראלית נקרא לזה, עם נגיעות אתניות כזה, שילבו פסוקים וקצת ברוח היהדות. אני חושב שהבאת חום חדש, הבאת מישהו קצת הביא איזה טקסט שנשפך, שלא מנסה להיות להיט הזה. בנוסף. סאונד. אתה יודע, רק סידרתי אולפן בבית, לא ידעתי איך להקליט עדיין ו... אז מתוך, כאילו דווקא מתוך החיסרון לא היינו כאלה מקצועיים אז השארנו את התופים כמו שהם ואת זה כמו, לא בלי עכשיו יותר מדי, אתה יודע, לעבוד על זה, אתה יודע ויש את הנטייה הזאת, תמיד לחבר אותך לסדרה המופתית הזאת שהייתה מסרולים זרוגים שלחו לי פרקים, 3 פרקים זאת אומרת, שלחו לי סיפור כן. יש סיפור, יש על מה לכתוב אז השיר הזה יצא ממש מהר והוא הצליח במהדורת הדפסה החדשה של הדיסק, אז היה דיסקים הכניסו את השיר הזה ואז שהשיר הזה נכנס הדיסק כבר העליף אותו אחרי שנתיים נראה לי הוא יזר יש לי חבר טוב שפעם אמר לי משהו שאתה יודע מלווה אותי הוא אומר לי מיטב השיר כזבו זאת אומרת, יש סיטואציה באמת שקרתה, עכשיו אתה מוסיף על זה, וזה לא באמת קרה, וזה לא, אבל יש לך מאיפה להתחיל. מיטב השיר כזבו, כן, בסדר? ואפילו שמעתי מישהו שאמר פעם שהשורה הכי טובה בשיר היא זו שלא נכתבה. שזה באמת, זאת שלא נכתבה דווקא. זה תמיד קשור למה שעברתי. זה תמיד קשור למשהו שחוויתי, לשיחה ששמעתי, אפילו סתם, אתה יודע. למשהו שראיתי, זאת אומרת, אני לא יודע להמציא שירים מאפת, כאילו, אתה יודע, יש מאיים כזה. אני חושב אבל זה כל העניין, זאת אומרת, לקחת סיטואציה מורכבת ככל שתהיה, או ההפך, שמחה, ולאפיין אותה במוזיקה כמו שאתה עושה, כן. זה מה שיוצר את הסיפור. מתוך המוזיקה שאני שומע אצלך, ורבים, אני משוכנע בזה, מה אתה יותר שם? אתה יותר ג'ון לנון או יותר זוהר ארגוב? כשהייתי נער, רוקיסט, יעני, זה היה פדיחה לשמוע זוהר ארגוב, כאילו. זה גם זה חייב, לא נעים, כאילו זה לא קול. אנחנו פינק פלויד, זה מה זוהר ארגוב? כשאתה גודל, פתאום אתה לומד להעריך את זה. היום אני שומע זוהר ארגוב, אני אומר, איזה הגשה, איזה... שם, אפילו אומץ. כן, ושירים טובים, גם טקסטים. אז היו, אתה יודע, היו טקסטים טובים. אז אני מניח
שזוהר ארגוב כאילו חדר אליי גם כשלא אהבתי אותו. כי זה היה בשכונה, זה היה בזה, שזה, אתה יודע, היית נוסע במונית, זה היה, זה היה סביבך, ועוד איפה שאנחנו גדלנו, זה היה יותר, זה, זה השורש שלך. זאת אומרת, אתה יכול לצאת מסביבה מסוימת, אבל לא להוציא את הסביבה ממך. אתה בסדר, אתה יכול להתפתח, אתה יכול זה, אתה יכול... אבל יש את השורש, את הבית, אתה יודע. אז כאילו אם אני יותר זוהר ארגוב, אתה יודע, אני מניח שאני יותר זוהר ארגוב, כי, אתה יודע, אני מדבר עברית. אבל ג'ון לנון השפיע עליי מאוד. אתה חושב שאנשים כותבים את החיים שלהם בהכרח בשירים? או שהם חיים חיים דמיוניים? זאת אומרת, אם אני מתעלם מזה שמיטב השיר כזבו, או חלק ממנו זה אמת, אז כן. ויותר מזה אני אגיד לך שבתקופות מסוימות שאנחנו עוברים, כמו התקופה הזאת, כמו השנה האחרונה, שירים שכתבת לפני מקבלים משמעות, אפילו שירים פשוטים שבכלל לא קשורים בתקופה האחרונה, גם אם הם לא קשורים, או השירים שכתבתי לפני בכלל, לפני השביעי לאוקטובר, מקבלים טוויסט, מקבלים משמעות. אז נגיד נחום וציונה, זה... זאת אומרת, אפשר להבין את זה. זה שיר שנכתב על מלחמת יום כיפור, אז באופן טבעי הוא גם קשור למה שקורה היום. אבל יש שיר שהוא שיר קטן ולא מוכר, מתוך אחד האלבומים, שנקרא סיפור מהראש, שגם קיבל משמעות. זה שיר שבכלל נכתב כששלושת הילדים שלי היו קטנים, יש לי שלושה בנים אגב. אז הוא עובד כאיש ביון, נכון? אז הוא עובד כאיש ביון. וכשהם היו קטנים, אתה יודע, הייתי מקריא להם סיפור כזה לפני השנה. וכל יום את אותו ספר, והם היו כבר, אתה יודע, כזה משלימים. אתה זוכר את זה בטח, הם רוצים את אותו ספר. אבל אז, כשהספר היה נגמר, אמרו לי, עכשיו סיפור מהראש. עכשיו תספר לי סיפור מהראש. כל פעם הייתי צריך להמציא סיפור, חרטט להם סיפור מהראש, וזה אי אפשר לחזור על אותו סיפור. לא כמו הספר. זה חזק. תוך כדי שאני עובד על שיר אחר בכלל, אני זוכר את הרגע הזה. הייתי בכלל על איזה שיר אחר, ואז לקחתי ממנו הפסקה, לקחתי גיטרה, עשיתי... והשיר יצא ככה כמו שהוא כמעט, פה קצת אחרי זה, אתה יודע. וזה שיר בעצם על סיפור מהראש, לא על טרגדיה, לא על זה. והיום השיר הזה נכנס לתוך ההופעות, קודם כל מה שלא עשיתי אף פעם, כי זה שיר סוף אלבום כזה. אני שיר חתיכה ממנו? סיפור מהראש. שם בית שהאימא כאילו מדברת והאבא לא ברור איפה הוא בכלל, ואז איכשהו זה ככה התחבר לי כשבסוף זה... ואז הילד בעצם שר לאבא כאילו, כן, אתה יודע, טקסטים מקבלים משמעות.
מה הדבר הבא? השנה האחרונה היה קשה לי מאוד לכתוב, יש פרויקט שאני עושה עם פטריק של העץ הבודד 2 כזה. נכנסנו לזה לפני כמה חודשים, יצא שיר אחד שנקרא עמוק באדמה, שקשור לתקופה. אבל זה היה עם פטריק ביחד, לבד היה קשה לי לכתוב כלום, היה לי ממש, זאת אומרת, הרגשתי שאין לי מה להגיד, אין מה להגיד. אתה עדיין בתוך ההלם, אתה עדיין בתוך האירוע. כדי לכתוב על משהו צריך פרספקטיבה, צריך קצת לצאת מתוך האירוע כדי שאתה תוכל לדבר עליו. ועם פטריק איכשהו, אתה יודע, הצלחנו להוציא אחד מהשני כזה, אז יצא שיר אחד, ובסוף החודש יצא עוד שיר, ואחרי זה יצא שיר שלי שלא קשור לפרויקט עם פטריק, שאני מרגיש שעכשיו מתחיל איזשהו משהו, כאילו יש איזה... למרות שאנחנו עדיין בתוך האירוע, אבל יש קצת יותר פרספקטיבה, אפשר לכתוב. אז זה לא לגמרי על, אבל זה קשור. איך שלא תכתוב עכשיו, מה שלא תכתוב יהיה קשור. אתה יודע, אי אפשר להתעלם. אז למי אתה מתגעגע הכי הרבה? למה אתה מתגעגע הכי הרבה? לא למי, למה? אני חושב שבשנים האחרונות הרבה יותר טוב ממה ש... אתה מתגעגע לעתיד בעצם, נכון? רציתי להגיד את זה. איזה כיף. אבל אמרתי זה יהיה, עכשיו אני אתחכם איתו. לא, תתחכם, תגיד. אני מתגעגע לעתיד, כן. יופי, מתגעגע לעתיד זה נפלא. מתגעגע למה שעוד לא מי. עם החיות ביקום, יש מלא חיות בריאות, טובות כאלה, מוזרות, ווירדיות, יפות, בעלי כנף, הכל. קח את המוזיקה שלך ואת העולם היוצר שלך, תאפיין אותו באיזה חיה יקומית כזאת. מכל מה שעבר לי להגיד עכשיו, קפץ לי פתאום משהו אחר לגמרי, קנגורו בגלל הכיס והילד שהוא כאילו לוקח את הילד שהוא בעצם בתוך הכיס כל הזמן, ואז משהו משם, כי אתה יודע, יש לנו את הילד ההוא שלנו, שאנחנו באיזה תהליך איתו כל הזמן, של התחברות אליו חזרה, מתוך כאילו חמלה דווקא, אתה יודע, לעשות איתו שלום בכלל עם, עם הילד הזה ש... כאילו, אתה יודע, דחית הרבה שנים. אז נראה לי קנגורו, כי הוא, אתה יודע, הוא תמיד הולך עם אותו דמות שלו, רק בתוך... כאילו ילד כזה בתוך הכיס. כמו שיש לנו את הילד בתוך הכיס כל הזמן. ומשם אתה... יכול אתה להיות כאילו ש... עושה תיקון... זאת אומרת, כל החיים עושים תיקון בעצם ל... לילד הזה, נראה לי. זה מוצא חן בעיניך. הקנגורו, נראה לי. יכול להיות שזה עטיפה עם אחד התקליט. כן, קנגורו, שאתה לוקח את הילד שבך, כאילו. לא כל המשתלט. מה זה, מה אתה מרגיש בשוקולד הזה, תאמין? תן לי את זה וגם לעלות כאילו עכשיו. בוא, לאט לאט, תקשיב לטעמים. יש להם סאונד הרי, מה? מה זה, מה זה הדבר? אני רושם. יש פה איזה קימל או משהו? קימל, יכול להיות. יש משהו שאין בשוקולד, לא יודע. איזשהו זרע של משהו. יפה. יש לו בס, יש לו טרבלים. יפה. יופי. שומעים. הרבה. תגיד, עכשיו אחרי החגים האלה ועוד שני הסמכות וזה עדיין יום כיפור שעבר עלינו, יום כיפור הזה היה שונה, אתה יודע, היה אחר, היה כואב. אנחנו עדיין כואבים תוך הסרט הזה, עדיין החטופים עדיין שם, עד שזה לא ייפטר, כלום לא נפטר. יכולים לנצח ניצחון מוחלט עד מחר. אני לא יודע להגיד, זה פשוט יום של התבוננות יתרה. נסגור באופטימיות, תן לי שורה אופטימית עכשיו, תן לי איזה משהו. שורה אופטימית, ארז. אתה יודע, יהיה טוב, אין לנו ברירה. יהיה? או שניצור אותו? הוא יהיה מעצמו? אם אנחנו לא ניצור אותו, הוא גם יהיה מעצמו. אבל עדיף שניצור אותו כדי שיהיה יותר מהר. וזה בעיקר העניין של השלום בינינו. המלחמה בינינו... יותר מסוכנת מכל חמאס ומכל ג'יהאד ומכל חיזבאללה מתוך הכל. אז ואת יודע, יש לנו היסטוריה. כשנלחמנו בעצמנו אכלנו אותה. שום אויב לא יכל לנו. כשנלחמנו בעצמנו אכלנו אותה. אז כל הזמן אנחנו צריכים להיות ביחד. זה בסדר להיות שמאל, ימין, חילוני, דתי. אתה יודע, אפשר להיות ביחד, חיינו ביחד ככה שנים. אנחנו חיינו בשכונה שלנו ככה. אף פעם לא היו עניינים.
אז נראה לי שהשלום בינינו הוא יותר חשוב מכל ניצחון כזה או אחר, כי אף אחד לא יכול עלינו, ומי שיכול להרוס אותנו זה רק אנחנו עצמנו. אז תודה על האירוח המקסים ועל הדינמיקה המשפיעה. תן לי רגעים קטנים.